So, hi guys, we're gonna come back. We're doing upside down. So, let's get into the video. I can't do it, so I gotta do it. אישה שנפתח לה מזל פגשה אחד גבר רג'ל והיא תלחש לו מה היא תלחש לו קח אותי על הגמל I'm your beauty you're my beast welcome to the middle east תל אביב יא חביבי תל אביב כמה לירדים מסביב עושים לי היי היי
את שנייה. I'm your beauty, you're my beast. Welcome to the Middle East. תל אביב, יא חביבי תל אביב. תסתכל כמה לירדים מסביב. עושים לי היי היי, בלילה וואי וואי. וסחתן על תל אביב. תל אביב, יא חביבי תל אביב. תסתכל כמה לירדים מסביב. Fancy footwork.
I gotta get out of there.